דוגמה, עכשיו אני מתנגד, אבל אני כאן. וואי, זה כיף. יופי, יופי של הגנה. יפה, יפה אבל.
Ecco per noi. Eccolo che ha con la rebound. Allora, vedete mi sparo. Gana! No, c'è la clip a Gana. Go!
יאללה, הגנה יותר חזק בהגנה. אין סל חולות. יאללה, חזק, כן, כן, ירוק. ללחוץ, ללחוץ. זרוק, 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 זרוק. לא נורא. יופי, יופי. לא לקפוץ פה, לא לקפוץ. נכון, לא לקפוץ. יופי. יופי.
הגנה, הגנה! Yeah.
יפי. תהיה קדימה, בואו. איי. עוד אחד. שלנו, שלנו. נספישי. Yeah, I feel.